לא, זה לא שם. איך זה? מה חסר? אה. ואיך מחברים את המשך? יש לבוא, תחברו, אני בטוח לדבר. אבל ירדת פה על איזה חצי, ככה? טוב, אני פשוט מתחיל, כי אחרת יקרו דברים רעים. אז אנחנו מתחבורה ציבורית פתוחה, אופן בס. יש פה שני נציגים פתוח ממני כרגע. אני דן, אביב, צבי פה, ועוד מעט אני אסביר את הקשר עם יערה מ-15 דקות, שעמותה שגם מתעסקת את הנושא, ואנחנו משתפים איתה פעולה. אז בואו נעשה את זה קצת יותר על האינטרנט. מי הגיע לפה באוטובוס? ברגל, מי יגיע ברגל? באופניים? ברכבת? אין, יפה, אחוז נכבד. אז כאילו יש פה אנשים שמנוסים ב... אז יש פה אנשים שמנוסים בהתמודדות עם תחבורה ציבורית או תחבורה לסוגיה השונים פה. אז אני לא חושב שאני צריך להסביר לגמרי את הבעיות שיש בעולם התחבורה, אני אתמקד במה שאנחנו עושים. אז הקבוצה קיימת כבר, נראה לי, בזור שנתיים, והליבה של העיסוק שלנו זה על לאפשר יכולת לעשות בחינה, השוואה, לשאול שאלות על השוואה בין נתוני התכנון לבין נתוני הביצוע בפועל, שיהיה אפשר להשיג את הנתונים האלה בהרבה מאוד דרכים. אנחנו מכירים הרבה אפליקציות והרבה אתרים של המפעילות, מובי, גוגל, שמאפשרים לעשות הרבה דברים כאלה. אבל מה שאנחנו מנסים לעשות זה לתת למשתמשים מכל מיני סוגים, זה הציבור, חוקרים, מתכננים, או משתמשים פרטיים, שגם רוצים לעשות את זה, לשאול שאלות מסוג אחר במה שכרגע מתאפשר להם. שעכשיו מה שמתאפשר זה משהו מסיבות עסקיות או מסיבות של מה שכרגע המפלגים שמשרד התחבורה בעיקר מאפשר, שזה מקור המידע העיקרי שיש, שזה גם מה שאנחנו משתמשים בו, שזה נתוני זמן אמת, שהם בעצם נותנים חיזוי של הגעה לתחנות, של אוטובוסים, של רכבות, ונתוני תכנון שמראים את הלוז מתוכנן. כל אחד נותן, מגיע בממשק משלו, התכנון זה קבצים שנמצאים בתיקיות של משרד התחבורה ומשתנים כל לילה ומציגים בעצם את העדכון של הלוז בחודשים קדימה, קוראים לזה GTFS, זה ממשק, זה פורמט קבצים בינלאומי שמשתמשים בו כמעט בכל העולם כרגע, ונתוני זמן אמת, שפה כבר זה נהיה טריקי, זה גם כן, משרד התחבורה מספק איזשהו פורמט, ממשק שהוא פורמט שקוראים לו סירי, לא האייפון, משהו אחר, משהו real time interface service, ופה כבר מתחילות יותר בעיות, שמי שמשתמש במוביט או בגוגל טרנזיט באופן תדיר, מכיר את חלק מהבעיות האלה, הערכת הזמן לרוב תלושה מהמציאות לחלוטין, כשיש עומס לגמרי תלושה מהמציאות, הערכה חסרה, חלק מהקווים לא קיימת בכלל, וכשזה מתלבש עם כל העניין שחסרים אוטובוסים, נהגים לא טובים, נהגים חסרים, אין נתיבי תחבורה ציבורית, אז אנחנו מכירים אוטובוסים שמקדימים, אוטובוסים שמאחרים, ואוטובוסים שבכלל לא יוצאים. שכל אלה שאלות שאנחנו רוצים לשאול אותם בצורה רחבה יותר מפשוט, אני עכשיו נמצא בנקודה א', ואני רוצה להגיע לנקודה ב', ואיך אני עושה את זה. שאלות רחבות יותר, כמו אם אני עכשיו רוצה להגיע למקום העבודה שלי, מה המקומות שאני יכול לגור בהם, כדי להגיע לשם תוך חצי שעה בתחבורה ציבורית. ולכיוונים אחרים, הדברים שמפעילים לחץ על המפעילות, או מאפשרים לאנשים להבין יותר בתכנון, איפה חסרים אוטובוסים, איפה חסרים קווים, שאלות של איזה קווים אוטובוסים לא יוצאים, באיזה קווים אוטובוסים מאחרים, באיזה קווים אוטובוסים מקדימים, זה כל מיני שאלות שהיום לא מתאפשרות לאף אחד בעצם בארץ בצורה רחבה, כי אין מאגר של נתוני זמן אמת או מאגר אחר שהוא מספיק רחב ומספיק אמין.
עכשיו, יש כל מיני גופים שמתעסקים בזה, אבל באמת כל הגופים, אפילו יש פה מישהו שהגיע היום לאקתון ועושה את זה, עשה תזה, נושא הזה בדיוק באוניברסיטת בן גוריון, כל הגופים שמתעסקים בזה מכירים את הבעיה הזאת שחסר את המאגר הזה, וזה בדיוק, בגלל זה זו הייתה ליבת העיסוק עד היום. אז יש כבר מערכת הגירה מסוימת שקיימת ועובדת, לא בנפחים מספיק גדולים, וזה כיוון אחד. כיוון אחר זה בדיוק השיתוף פעולה עם 15 דקות, שיערה פה נציגה, ו 15 דקות מתעסקים בשיפור תחבורה הציבורית מהרבה מאוד היבטים, אני לא אכנס לזה. מה שאנחנו כרגע מנסים להתחבר אליהם זה לנושא של להצליב את הנתונים של הזמן אמת לבעצם מה שהציבור מספר על התחבורה. ל-15 דקות יש מוקד שאוסף תלונות כבר תקופה ארוכה, כמות אדירה של תלונות יחסית למשאבים הדלים שיש להם. שנה שעברה אספו 8,000 תלונות בערך. 8,000 תלונות ב-2017. כן, שזה הרבה מאוד, וזה כאילו באמת במשאבים מאוד, לא בתקציבים גדולים, לא משאבי תכנות, לא משאבי ניתוח גדולים, ומוציאו כבר כמה דוחות שיצאו מהם גם פרסומים, גם דיונים בכנסת, גם דיונים במשרד התחבורה, הרבה מאוד פעילים וקבוצות של פעילים מקומיים, קבוצות של פעילים ארציים. אז הפעילות באמת רצינית, ואנחנו באמת רוצים כרגע לשתף פעולה כדי לעזור להם גם בעולם הניתוח של התלונות עצמם, וגם לחבר את זה לנתוני זמן אמת ולוז בצורה נוחה, מהירה, שתאפשר להגיע לתובנות חכמות. זהו, אני תיארתי באופן כללי את מה שאנחנו עושים, יש משימות, אז הרבה משימות פיתוח, ורשימת המשימות שלנו די גדולה. אנחנו מתמקדים באמת באזור הזה של נתוני זמן אמת, נתוני לוז, ששם אנחנו רוצים לעשות משהו יציב שאוגר את נתוני הלוז גם אחורה, שכרגע יש לנו איזו הגירה כזאת, אנחנו רוצים איזו הגירה חכמה יותר, שתאפשר גם לשאול שאלות לאורך זמן, על השתנות של הלוז ולהשוות את זה לאורך זמן. זה עוד משימה שאנחנו עושים, התלונות דיברתי, וניתוחים, שכבר יש לנו דאטה על כמה תקופות, על כמה קווים, כבר הוצאנו כל מיני דברים מאוד מעניינים, פרויקט שהיה ספציפית אפילו רק עם הלוז על רכבות, שהתפרסם גם בתקשורת, יש לנו הרבה כיוונים שאפשר לנתח, וכבר דאטה מסוים שקיים, שכבר אפשר להוציא ממנו תובנות מעניינות. זה בגדול, המשפחה של הדברים שלנו. אתה מילה פחקי תנועה למשל, זה נורא חשוב אם אתה נוסע באוטובוס בשבע בבוקר, בשמונה בבוקר, או אין לו איזה תיק תחבורה, או אין לו איזה תיק... אז זה נכנס איפשהו לתוך בסיס הנתונים שלכם, עד כמה תנועה באותה שעה שבה האוטובוס אמור להגיע ממקום למקום? אז כרגע לא, כרגע לא. זאת אומרת, נכנס... הנכנס הזה בעצם, במקום חצי שעה, הוא היה שעה וחצי. כן, אני לא יודע אם זה בגלל שהפקק או בגלל שהנהג, לא יודע, היה שם ויכוח עם הנהג ושם פנצ'ר או ש... שאלה אם היא תדעת אחרי שהיא בפקק, תגיד, עכשיו עוד מישהו יודע... אז זהו, מפה נגיד דברים כאלה אפשר לקבל מתלונות למשל. חיבור למאגר נתונים של גוגל טרנזיט או מישהו אחר של ווייז שמאפשר זה, אז כרגע אין לנו וזה לא בתכנון הזמן הקרוב. נראה לי שיש עוד הרבה דברים שאפשר לעשות על ניתוח של הנתונים עצמם, של ההגעה ויציאה. זה גם פחות, כאילו זה כן מעניין למתכננים, אבל אפשר לעשות הרבה דברים גם מההבנה של... אני נוסעת ברכב, אבל אני יודעת שמתקופות שנסעתי באוטובוס, שפשוט הייתי מחכה לאוטובוס, והוא היה תקוע בפקקי תנועה. לא היה מגיע. שעות שלמות היו נמחקות, כאילו, אמר הוא היה אמור לצאת ב... לא יודעת מה, 6:20, זה היה נמחק, כי הוא היה תקוע באיזשהו פקק תנועה באיזשהו... אנחנו נוכל להצביע שיש מקום מסוים שבו יש פקק, יש... פקק, אנחנו נוכל להצביע לצוואר בקבוק, שזה דברים ניתוחים שעשינו מהסוג דומה לזה, כבר של צווארי בקבוק, מקומות שבהם אוטובוסים נוסעים לאט יותר, שהזמנים בין תחנות גדולים יותר, אז נצביע על הדברים האלה, לא נוכל להגיד את המקור להם, מה שכן, אומר תלונות ועבודה בשטח שמחברת את זה לבעצם דברים אחרים, זה יכול להגיע גם לא רק מדאטה, כרגע אנחנו לא בעולם של דאטה באזור הזה, אבל שומעים על זה, כשאנשים מתלוננים, אז רואים את זה בתלונות. אז בגלל זה גם אנחנו רוצים לעבוד על החיבור הזה, כי כמה שלא נעבוד, אז יש פה קראוד סורסינג ענק, פוטנציאל קראוד סורסינג עצום למידע, שהרבה מאוד אנשים, מקבלים הרבה מאוד כפות לפנים כמעט כל יום, בדיוק על כל הדברים האלה, כי על כל הסל הבעיות שיש.
והרבה אנשים, ואני יודע אישית על עצמי, רוצים להתלונן כמעט כל יום על משהו שקורה, ולתקופה ארוכה, כל חיי מרגיעים שאין כל כך למי לפנות. מנסים לשנות את התחושה הזאת, ואז באמת לאפשר כל הדבר הזה לגדול ביחד. יש לכם שותף פעולה עם מובי? לא. זה מתבקש, בהקשר של ווייז, ולווייז יש לך אפשרות לדווח על אומס או דברים כאלה. יצא לי במקרה לפני שבוע לנסוע באוטובוס, ואתה יכול לבקר, אתה יכול תוך כדי שאתה נוסע באוטובוס, אתה רואה את התחנות ואתה רואה מתי צריך לרדת והכל. ואתה יכול, אם מובית היו משתפים איתכם פעולה, אני חושב שזה אינטרס שלהם גם כן, כי אז הופך אותם לאפליקציה הרבה יותר רלוונטית לריל טיים. לדווח על האוטובוס מתעכב, האוטובוס כרגע וזה, וכל מיני סוגים כאלה של דיווחים שמאוד מוכרים לנו מווייז, הם טריוויאליים היום, אבל פעם זה לא היה. כן, יכול להיות. וזה מה שהופך את ווייז למה שלא כל כך דבר רלוונטי לעומת דברים אחרים. כן, למרות ששוב, נכון, אנחנו, תלוי יש לי פה שני טלפונים שאני אשקע שעוד שאני רוצה לדבר איתם שם, אבל שוב, זה להיכנס לעולם עסקי, יש להם, אני בטוח שיש להם כל... זה יכול לעזור דווקא להם בעניין של דיווחי תקלות, אני חושב. כן, ויש להם אינטרס, את האינטרסים שלהם, שאני מניח שהם לא התיישבו איתנו בצורה... לא כל כך רוצים לשתף איתם בזמנו, אז... אני יכול להגיד מה ששמעתי, לא נראה לי שמישהו... יש להם פוטנציאל אדיר לשיתוף פעולה הזה, אבל הם לא רוצים, מפחדים ממשרד התחבורה, ויש שם גם עניינים שלהם לא כל כך חיים עומדים. שהכסף שלהם לא כל כך לא שם. בשיפור של אחוז אחד בתחבורה הציבורית, משתמשים וגדילה בעולם, אז נראה לי שזה יותר משהו. אבל כן. יש לנו פרקש. כן. עושים השוואה של הדיוק והעונד האיכות של הקווים לקווים שיש בהם תחרות בצד מוניות שירות או רכבת לעומת קווים שאין? שאלה מצוינת. עוד לא עושים, אני לא חושב שעושים את זה. כאילו, אני לא זוכר מישהו עשה ניתוח כזה. של מה? זה חוק של איכות השירות? של התדירות, כאילו, התדירות, הדיוק לצורך העניין, בקווים שנכנס, נניח, קו רכבת חדש, ועד לשם יש חלופה, אז אם החברות אומרות אופן, בואו עכשיו מתאמץ יותר לדייק. אוקיי, אם התחרות והתחרות משפרת את השירות לצורך. כן, אפשר לעקוב אחרי מוניות. עקרונית זה משהו שאמור להתווסף, מכניסים את המוניות שירות לסל השירותים של משרד התחבורה, זה כבר קרה מבחינת ההגדרה שלהם, אבל אין את אותו. יש לך איזושהי תומנה או מה שעשיתם כאילו בפיתוח כתוצאה מתלונה? לא, תלונה זה ממש, אנחנו ממש נכנסנו לזה כמה שבועות לפני ההאקתון, אנחנו רק בשלבים של כרגע כזה לאסוף את ה... אתה יכול לחשוב על משהו שכאילו כתוצאה מתלונה אתה יכול להשפיע על משהו במערכת כאילו? אני אביא לך דוגמה, זה לא מהתלונה שאצלהם, זה דווקא היה לי להתלונן על קו 72 ולאט לאט, שהוא התלונן הרבה זמן, אז פתאום גילה שבכלל הבעיה שהאוטובוס לא מגיע אליו זה כי הוא נתקע, זה קו שהוא מחולון עד לתל אביב, נתקע בבוקר בבוקר, הוא לא מספיק להגיע, פשוט צריך לצאת כבר מהתחנה הבאה. אז נתונים כאלה של מצד אחד של האוטובוס לא יצא, הבעיה זה לא שהוא נתקע בפקק, הוא בכלל לא יצא, או לזהות כאילו שצווארי בקבוק, שפתאום כל האוטובוסים נתקעים באיזה מקום והם לא יוכלו להגיע כדי לצאת, וזה משהו שאפשר, שיכול להתחיל מאיזה תלונה, ואז למקד אותך ב... בקווים בעייתיים. כאילו אפשר להיכנס לזה, העניין של איך בסוף מביאים את זה לאימפקט על המערכת, על שינוי מדיניות, שינוי תקציב, שינוי קניית אוטובוסים, שינוי הלוז של הקווים, פתיחת נתיבי תחבורה ציבורית, דיון עצום, אני חושב, כאילו, אבל ספציפית בנושא הזה, אז נגיד, משהו שתמיד יהיה, לא משנה כמה אנחנו נשפר, המצב של הנתונים אפילו, עוד מהרמה של ה-GPS שבאוטובוס, ושהמחשב שמשדר את ה-GPS עובד או לא עובד, והאם יש לו קליטה, האם הוא כרגע מדויק, כבר בזה יש בעיות. ותמיד יישארו הבעיות, כאילו בעיות בכל המערכת עד שאנחנו מקבלים את הנתונים תמיד יהיו, ותלונה אחת לבן אדם שיש לו שם ויש לו מספר ויכול להגיד, אני הייתי שם ואני עכשיו, שאלו אותי כל מה שצריך, אני אגיד לכם מה קרה, תמיד יש לזה כוח. אז נראה לי שחבל לא להשתמש בזה, נכון? דאטה כאילו, ביג דאטה, אבל זה נראה לי... מה לגבי מיפוי? של הקווים לפי שכונות, זאת אומרת, יכול להיות שביום עוברים 600 אוטובוסים על נמיר, אבל בכולם מגיעים משכונות סמוכות ברמת השרון, לדוגמה.
כדי לייעל את זה, כי יכול להיות שישנם המון קווים, כמו שנסתכל בניו יורק, אז יש לך אוטובוסים רוחב ואוטובוסים אורך, ולייעל, להגיד על הנתיב הזה נוסעים ככה וככה אוטובוסים, שאתה יכול למנוע את זה אם השכונות האלה יתרכזו לנקודה מסוימת ומשם יקחו קו שנמשיך, כאילו לייעל את זה. זה דאטה שקיים לפחות ברמה של אתה יודע איפה התחנות, אתה יודע איזה אוטובוס נוסע מאיפה, ולהגיד פה יש כפילויות, פה זה שני אוטובוסים שיוצאים אותה השכונה, פשוט בקצוות שונים, וזה מיותר או לייעל את זה. תשמע לי, כאילו, כן, כאילו מעניין. ספציפית את זה, אני לא... שוב, הרבה כיוונים של מחקר לא הלכנו אליהם. אני חושב שהם אי אפשר... אנחנו נשב פה חודשים ולא נספיק להגיד את כל כיווני המחקר שאפשר. אנחנו באמת מתרכזים בלאפשר את המחקר הזה. שרגע, הוא... לרוב האנשים הוא לא אפשרי, גם אנשים שמתכנתים וגם אנשים שהם דאטה אנליסט ודאטה סיינטיסט וכל הכותרות המגניבות האלה, היום צריכים לעשות הרבה מאוד שלבים בדרך כדי לנתח את המידע. לבנות את המידע. כן, להביא אותו למצב שהם יכולים לנתח אותו. זה נראה לי, בגלל זה אנחנו מתרכזים קודם כל בזה, ובאמת כל האנשים האחרים שאנחנו דיברנו איתם עד עכשיו, היו להם בעיות מאוד מאוד דומות, וזה הרבה מאוד סיבות, ואנחנו מנסים לאט לאט כזה להגיע למצב הזה שאנחנו מקלים. ויש שימן שרים לעוד שאלות ולעוד הערות. צלת אותו. תודה. תודה רבה.